אנחנו דיברנו, ככה התחלתי את התוכנית, דיברנו, ואתמול דיברנו על נושא המע"מ, ואני השתמשתי באמת במילים בוטות על אותם רשתות, שמשלשלות את המע"מ לכיסם, ובעצם זה לא מגיע לטובת הצרכן, אבל מתברר שיש רשתות ששומרות באדיקות על החוק, ואחת מהן זה רשת פוקס, שלום מנכ"ל אראל ויזל. שלום, זה לא רק פוקס, אנחנו פוקס. כן, אני תכף אתן, אתם רשימה ענקית. אייקי, אמריקן איגל, מנגו, ללין, בילבונג, סאקס, הידרן פלס. יש עוד בטח כמה ששכחתי. כן, אבל לא סתם, זה לא חלוט מכל דבר, יש לך 3 פוקס, ופוקס הים 1, ואמריקן איגל 2, וצילדרן, אני לא יודע מה זה, פלייס. כל 19 חנויות באילת. 2 בדיוק, ועוד 2 מנגו, ובכולם, אתם שומרים על המע"מ, אבל אני רוצה להרחיב איתך בנושא הזה, פעם אחת ולתמיד. הלוא מה הטענה של הרשתות שהם לוקחים בדיוק את אותו מחיר, אפילו כולם ראינו את זה בתוכנית בערוץ, אני לא זוכר, נדמה לי ערוץ 2, שהם לוקחים במרכז ובתל אביב ובחיפה ובירושלים, בדיוק כמו באילת, ופה הרשתות מתרצות את זה, שזה בגלל הריחוק. ובגלל זה שהם צריכים לדאוג למקומות לינה לעובדים, כאילו אין עובדים באילת, כאילו חסר עובדים באילת. איך מתמודדים עם הטענה הזו? אני אגיד לך, הטענה הזאת היא בכלל לא טענה שמתקבלת על הדעת, ואני רוצה להסביר. קודם כל אני רוצה להגיד ככה, יש בעיה להשיג עובדים באילת, זה נכון. קשה לנו מאוד להשיג עובדים בכל ה-19 חנויות באילת. אם היו עושים ירידים להשיג חבר'ה צעירים שהשתחררו עם הממשלה ביחד, ואולי יגיד כזה עבודה מעודפת, לא רק בבתי מלון, ולעשות אפשרות לגייס כמויות עובדים שרוצים להעביר שנה-שנתיים אחרי הצבא, אנחנו נהיה מאושרים מאוד וזה יעזור לנו מאוד. אבל אני קורא דרך אגב מפה להרים את הדגל הזאת לעירייה ביחד עם הממשלה לעשות את זה, כי חסר לכל הריטל עובדים באילת. אבל מפה לבין לא להוריד את המע"מ בתואנות שונות, זה קצת מתפלפל. זה החוק הם לא מבינים שהם יכולים להגיע למצב שאם הם יעשו את זה ואחרים יעשו את הדברים האלה, תקום הממשלה ותגיד אנחנו מבטלים את הנחת מע"מ לאילת, זה יגרום לזה שאילת תקרוס, הבתי מלון יקרסו, תיירים לא יגיעו לאילת, והם המתחכמים בחנויות שלהם לא ימכרו בכלל, כי אחד מהדברים שיודעים באילת זה שאין מע"מ, זה מעודד, זה מחירים יותר זולים. לגבי עלויות יותר של הובלה או דברים כאלה, אנחנו, אם יש עלויות כאלה, הן עלויות זניחות שבזניחות, זה יכול להיות עוד 0.5% או 1%, בטוח לא 18%, ואני חושב שפה אנשים מנסים לנצל את המצב הזה ולהרוויח פשוט מאוד יותר כסף, אין מה להגיד. עכשיו, זה, עדיין זה לא נחקק כחוק, אבל זו תקנה, ב-85 כשהוחלט פה לאזור סחר חופשי, ולאט לאט קיצצו לנו בכל מיני דברים, בסיגריות, בבירות, בתכשיטים ועוד ועוד, אבל השאירו באמת את ההטבה הזו. השאלה, האם מבחינה חוקית תושב אילת יכול להיכנס לאותם מקומות שאתמול דיברתי עליהם, אותם מקומות שלא מורידים את המע"מ, הזכירו את ג'ירף ואת ארומה ועוד כל מיני דברים שהשם שלהם מופץ בתוכנית בטלוויזיה, ואנחנו כמובן שבדקנו את הנושא. האם הם יכולים, האם תושב יכול, אומרים לו אתה מגיע לעיר ללא מע"מ, הוא משלם את המע"מ, או אם הוא יכול לתבוע אותם חוקית? אני לא מכיר את החוק ולא יודע אם זה תקנה, אם זה חוק ומה זה אומר. בכל מקרה, לא יעלה על הדעת שחברות, ואני לא ראיתי את התוכנית בטלוויזיה, שחברות מנצלות אם יש פה פרצה בשביל להרוויח יותר כסף. אנחנו כרגע באילת לא משלמים מע"מ, ברור שהמחיר אמור לרדת מיד לצרכן.
הדברים האלה אפילו עושים לנו בעיות טיפה לוגיסטיות. סתם דוגמה, אנחנו עושים שלטים לחנויות על מחירים, לאילת אנחנו מדפיסים מחירים בנפרד. אין פה בכלל עניין של דיון אם כדאי לנו או לא. לפעמים גם בגלל זה המחירים באילת יוצאים קצת מצחיקים, כי הם יוצאים לא מעוגלים. כי אם משהו שנמכר ב-100 שקל בתל אביב, יכול להיות שבאילת צריך להיות 72 שקל או 73.1 או 71.2. אנחנו חיים את זה בכלל, אין פה בכלל דיון אם אנחנו רוצים להרוויח את הכסף. מי שלא עושה את זה ככה, אני חושב שהבעיה שלו זה ההגינות שלו. הרי הוא מצד אחד מרוויח יותר כסף, מצד אחד משקר את הלקוחות שלו. והלקוחות שלו בסוף יבינו מי מדבר איתם אמת ומי לא מדבר איתם אמת, ואנחנו בכלל אין לנו בכלל, לא היה לנו ולא יהיה לנו שום מחשבה. דרך אגב, גם אם העלויות יהיו יותר גדולות לאילת. כן, אבל אתה יודע, בסיכומו של עניין, יגיע, כמו שאמרת, אתה יודע, לקראת חוק ההסדרים, שכל פעם פקידי האוצר מנסים ככה שוב ושוב ושוב להחזיר את הם מחפשים כסף, מחפשים. זה התפקיד שלהם דרך אגב. כן, אין לי טענות, ואז הם ייכנסו למין. ואז הם יבואו, ויבדקו. 4 בנדיטים אני קורא לזה, יבואו ויגידו שכולם גנבים. טוב, אז אנחנו חייבים באמת להגיד לך... אני קורא מפה לכולם ליישר את המצב, למכור באילת בלי מע"מ. אני חושב שהצרכנים, היום צרכנים חכמים וצריכים לזהות מי בסדר איתם ומי לא, אבל אני חוזר ואומר עוד פעם, אני מנצל את הבמה לעירייה, להתחיל לעשות ירידים ולמשוך צעירים לאילת. כן, ואנחנו רוצים להגיד לך באמת, כל הכבוד, אתה אחד משומרי ההטבה עלינו, ובאמת ב-19 החנויות שלכם, שאגב הולכות מצוין מי שלא יודע, באמת שומרים על החוק כמו שצריך, ואנחנו שמחים. אראל ויזל, תודה רבה לך. תודה, ביי.